הדברים הכי, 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 הכי חשובים שיש בעולם. אפשר לקרוא לו החשוב מכולם? זה המידות והדרך ארץ של האדם. מידות. אדם צריך להיות עם מידות טובות, לא כעסן, לא נקמן, לא אכזר, לא גאוותן, לא קמצן. יש מידות רעות, ויש מידות טובות. כשאדם מתקן את מידותיו ומיישר את מעשיו, אשרה ואשרי חלקו. הוא הגיע אל התכלית. ובשביל זה תראו גם שמשה רבנו, עיקר העולם זה עיקר העולם זה תיקון המידות. זה עיקר העולם. העיר פרא אדם יוולד. אדם נולד כמו עיר פרא. הוא נולד כמו חיית טרף. צריך ליישר את עצמו. תראו כשמשה רבנו עולה לשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תראה המלאכים באים אליך בטענות, מה לילוד אישה בינינו? ענה להם, אמר לו, מתיירר אני שהם ישרפוני באבל שבפיהם. אתה יכול להתעסק עם מלאכים. אמר לו, אחזק בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. שנאמר, מאחז פני כיסא, פרסה הפרשה זלב עננו, שמלמד שאחז בכיסא, ופרס הקדוש ברוך הוא פרשז, פרס שדי מזיב שכינתו ועננו עליו, וגמר מסכת סוכה. אוקיי, רבותיי, מה משה רבנו עונה למלאכים? מה אתה עושה פה? אני? באתי לקבל תורה. מה תורה? תגיד, אתה רציני? אתם רואים לקבל תורה, אתם בני האדם, אנחנו מלאכים, תנה אותך על השמיים. אמר להם משה רבנו, אוקיי. בואו נתחיל לעיין מה כתוב בתורה ונראה לפיה למי היא שייכת, לבני האדם או למלאכים. מה כתוב בה? כתוב לא תרצח. אמר להם, יש פה מלאכים עבריינים? מלאכים עבריינים, גבעת שמואל, בבת ים. מצלמי, הוא לא, אין פה מלא מריינים, פה כולם אהובים, כולם אהובים, אין מלחמות, אין מפלגות, כולם. לא תגנוב, יש פה גנבים חס ושלום. עשו שלום, איך אתה מדבר? זה לשון הרע על המלאכים. לא תנאף, אתם נשואים פה? יש לכם... לא תענה ברעך את שקר, יש לכם משפטים ביניכם, יש מריבות? לא. אמר להם, חבר'ה... כתוב, אני אוכי השם אלוקח אשר רציתי לחבר את מצרים. הייתם במצרים, פשוט עבדתם לפרעו? לא, לא. אוקיי, חבר'ה, מחילה. אני לא מבין מה הקשר לכם לתורה. כך ניצח משה רבנו את מלאכי השרת. הטיעון הגדול שלו, אין לכם מה לתקן. אתם תוקנים. אין לכם מה לתקן. אין לך לא תרצח, אז לא צריך לתקן את יצר הרציחה והנקמה והטירוף שבך. אין בך לא תגנוב, אם אילה אין בך את היצר הזה, אז אתה לא שייך למערכת, בן אדם. אתם לא שייכים למערכת, מלאכים. זאת אומרת, רבותיי, שעיקר העניין, עיקר העניין הגדול של משה רבנו בניצחונו למלאכים, הוא רק בדבר הזה. מידות. תיקון המידות. תיקון המידות. עמידה איתנה מול כל קשיי העולם הזה. כי אדם פעמים אומר... אני לא עצבנים, מעצבנים אותי. או, איזה יופי עכשיו. צויין אתה. אולי מעצבנים אותך, מה? אז מה העניין? החוכמה היא שאתה עצבני, ויצבנו אותך, ואתה תשלוט. חז"ל אומרים, על הפסוק, עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. כך אומר שלמה המלך. מה זה? עיר פרוצה בלי חומה. אתם יודעים מה זה עיר פרוצה בלי חומה? בשנייה האויבים באים ומפרקים אותה. מי זה דומה לעיר הזאת? איש אשר אין מעצור לרוחו. אדם שלא שולט ברוחו. הוא מתעצבן בבית, הוא שובר את הבית. דברים, אני לפעמים שומע, הוא שבר את הבית. תגידי, מה אנחנו גויים? רבותיי, זה התנהגות של גויים מטורפים, עזי נפש, רעים וחטאים לשם מאוד. שוברים. ילד צריך לראות התנהגות כזאת של אבא אלים, שובר, משתולל, שובר את השולחן, שובר כוסות על הרצפה, תגיד לי מה הולך איתך בן אדם. הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך, תגיד, אתה מטורף? מה אנשים אומרים? לא, לא, אני לא יכול, אני לא שולט! מה? אתה לא שולט. עצבנו אותי! רגע אחת, אח שלי. וואלה, אתה לא יודע איזה פתיל קצר יש לי! מה אתה דינמיט? תגיד לי, מה עובר לך בגולגולת? רוצה להירגע? שנייה אחת אני אשאל אותך. אתה מספר לי שאתה לא יכול לשלוט, ואני אגיד לך שאתה שקרן.
למה אני אומר שאתה משקר? אני אגיד לך למה. תגידו לי רבותיי, אם במקרה אדם רב עם אשתו, ואני ארחיק לכת, אני לא אגיד שכן ידפוק בדלת. איש פשוט, הרב זר דופק בדלת, ואתה בדיוק בשיא הקריזה בא לצעוק. ופתחתי את הדלת ואתה רואה אותי, אתה תצעק או לא? תקי עכשיו, חכי, הוא ילך. מה קרה? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? תשמע, עומד פה בן אדם, חשוב, אני רוצה להגיד לכם, גם אישה שאומרת, אני לא מסוגלת ללכת לא צנוע, היא מבלבלת המוח. אני רואה את עצמי. תמיד שאני עובר במקומות נשים לא צנועות, אני קולט. מה קרה? מה קרה? מה, אני הגבר היחידי פה? אתה רב. ואם אני רב, אז מה? אתה רוצה שאני אריב איתך? כאילו, מה הקטע? הוא לא גבר? מה העניין? את מבינה שיש פה בן אדם שמכבד את עצמו ויודע שזה לא יפה. כל השאר חפפים. הוא אחר. שמישהו יודע שיש פה מישהו רציני. עכשיו אני אשאל אותך שאלה יותר גדולה. לא הרב נכנס אליך הביתה. הקדוש ברוך הוא נמצא פה ומסתכל עליך איך אתה מתנהג. איך זה יכול להיות שאתה עומד כאן ומשתגע? איך אתה עושה מעשים שלא יעשו? המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. שמעתם? המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. בעל שם טוב אומר, מי שאומר שהיום אי אפשר להקריב קורבן לעבודה זרה, טועה. אומר, איך מקריב לעבודה זרה קורבן? כעס זה עבודה זרה, שבר כלי יקריב לקורבן. כך אומר הבעל שם טוב הקדוש. אז מה הקשקוש? מה העניין? אתה רוצה לספר שאתה לא יכול לשלוט? אתה משקר. אתה לא רוצה לשלוט. והראיה, כשנכנס מישהו אחר, אתה כן שולט. מה אנחנו מבינים פה, אח שלי? אתה יכול, אתה פשוט לא רוצה. אתה יכול, אבל אתה לא רוצה. וכדאי מאוד לכל אחד מאיתנו לרצות להיות בני אדם, רבותיי, להיות בני אדם. האדמור מקוצק אומר על האמרה, אמרתי את זה כמה פעמים, ופה לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. אומר הבעל שם טוב, אתה חושב, לעולם יהיה אדם ירא שמיים? לא, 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 צריך לעשות פה נקודה. לעולם יהיה אדם. לפני שתהיה ירא שמיים, קודם כל תהיה בן אדם. אחר כך ירא שמיים, תהיה מה שאתה רוצה, תהיה בן אדם קודם כל. להיות בן אדם. ולהיות בן אדם, רבותיי, זה להיות אדמה לעליון, להיות דומה לאבא שלך. וזה מה שאברהם אבינו עשה בחיים שלו, הוא נהיה דומה למי שאמר והיה העולם. הוא פשוט השקיע את חייו. וביטל את הרצונות שלו, הוא ביטל את היש. אין אני. אתם יודעים, יש אחד מגדולי בעלי המוסר אומר, כתוב בשיר השירים, כל דודי דופק, פתחי לי. אחותי, רעייתי, עונתי תמתי, קמתי אני לפתוח לדודי ודודי חמה קבר. שואל, למה חמה קבר? קמתי לפתוח. אומר, אתה יודע למה חמה קבר? קמתי אני! אני קמתי! אני! מי שמרגיש אני! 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 האגו הזה! הקדוש ברוך הוא בורח ממנו. אין אני! אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. עם מי אני לא יכול לגור? עם אחד שאומר אני. איתו אני לא נמצא. הקטע הזה של ההרגשה של העליונות, שמותר לי להגיד את מה שאני רוצה, שאם אשתי אמרה מילה אז אני משתגע ואני שובר את כל הכלים ואתה יכול לעשות, הלו, לא בבית מדרשנו ידידי, אתה לא גוי. אנחנו לא גויים. תדעו לכם רבותיי, אדם שמצליח להתגבר על מידותיו, אין עליו, אין גדול ממנו. שלמה המלך אומר, הוא מושל ברוחו מלוחד עיר. מי שמושל ברוח שלו, הוא יותר גדול מאחד שלוחד עיר שלמה. הוא חזר ממלחמה, הוא לחד עיר. מסופר, רבנו בחיי, בעל חובות הלבבות, שהיה ענק שבענקים. הוא ראה פעם, הוא מספר על חסיד אחד, אומרים שזה היה הוא בעצמו. הוא מספר מעשה בחסיד אחד, שראה קבוצה גדולה שחוזרים ממלחמה ארוכת שנים, עקובה מדם, והם ניצחו את המלחמה. אז הוא פגש אותם בחזרה, כולם מאובקים וכולם בשמחה על הניצחון הגדול, אמר להם, חבר'ה, מזל טוב לכם על הניצחון, אבל חזרתם מהמלחמה הקטנה למלחמה הגדולה. הסתכלו עליו, אתה רציני, אין מלחמה יותר גדולה מזאת. זה היה מלחמה, ניצחנו. אמר להם, המלחמה הזאת קטנה, המלחמה הגדולה, זה מלחמת היצר.
יותר קל לנצח במלחמה שלהם מלגמור פעם אחת לנצח את היצר הרע שלך במידות שלך. בא לך פתאום להתפרץ, בא לך לזרוק איזה מילה, בא לך להגיד לשון הרע, בא לך לרחל על מישהו. מלחמה! זה הרבה יותר קשה. אפשר לשלוט על כל העולם, קשה מאוד לשלוט על עצמנו. קשה מאוד לשלוט על עצמנו. כאן האדם מאבד את זהותו. בשלושה דברים אדם ניכר, בכוסו, כיסו וכעסו. אתה רוצה לדעת מי החבר שלך? שלוש בדיקות חזל נתנו לנו. כוסו. תן לו לשתות. הוא ישתה, נכנס, אין, יצא סוד. פתאום אתה תשמע מילים. אתה אומר, איך נחפשו עשיו נבעו מצפוניו. תראה מי זה. לא ידעתי. כיסו. תבקש ממנו הלוואה. פתאום אתה תראה מישהו אחר. כעסו. בכעס פתאום יוצאים מילים. כן, ואתה... מה אני שומע? לא שמעתי את זה עד היום. עכשיו הבנתי מי עומד מולי. שם יורדים המסכות ומתגלה האדם. אם אני כבר מדבר על זה, אני רק יאמר לכם. מישהו בא אליי היום ואומר לי, הרב, אני עצבני. קודם כל תירגע. קודם כל תירגע. אל תהיה עצבני. לא, איך זה יכול להיות? שמעת מה נתן זהבי אמר? נתן זהבי מטומטם, ראשי תיבות נזם. נזם זהב באף חזיר. טמבל. אני רק אומר לכם דבר אחד. אמרתי לו, אתה יודע מה? אתה עצבני ואני שמח. שמח? שמעת מה הוא אמר על התפילין? אמרתי לו, כן, ואני שמח. אתם יודעים על מה אני שמח? רבותיי, שאנשים צבועים, זה הכי גרוע, אתה לא יודע מי הוא. אני שמח על הזבל שיוצא החוצה, אתה פתאום מגלה מי זה האנשים האמיתיים האלה. ואני שמח שהעם רואה את זה, והחילונים מגיבים להם כבר. לא, אני לא צריך להגיב. העם כבר רואה. מישהו הראה לי היום, הוא הראה לי היום שהיה בערוץ 14, זה מישהו שהגיב לו. ואני, מישהו מכם ראה את זה. הוא אמר לו, תגיד לי, אדוני, זהבי, אתה קיבלת פינה לדבר. אתה אומר לחרדים, לכו עם המצוות שלכם. לכו עם התפילין שלכם, לכו עם הפרשת חלה שלכם, לכו עם ללמד תורה שלכם, לכו בטלנים רוצים משרות, פפפפפפפ. מצידי, קחו את התפילין ותקשרו בצוואר ותתלו את עצמכם. אתם שומעים איזה אנשים? בבחירות ההוא של מרת לקח את התפילין, עכשיו זה הגיע. רבותיי, אנשים לוקחים מצווה, שעם ישראל מסר נפשו עליה ומת בשבילה. וזה מה שאומר, בחור חילוני מדבר. אומר, הלו, סבא שלי היה בשואה. והוא, הזכיר את השם שלו, אני לא זוכר שמות, הלך עם אמא שלו, לא זוכר את הפסיכולוגיה, האחיות שלו. בקיצור, הם הגיעו לשם, ותפס אותם קצין גרמני, תפס את הסבא שלו, הוריד אותו לרצפה, הוריד לו עם סכין את הזקן, הוריד לו את הפאות. לאחר מכן הוא קלט שיש לו איזה קופסה ביד שלו. הוא קפץ על זה כמוצא שלל רב, הוא הוציא תפילין, לא יודע מה זה, הוא התחיל להפוך את זה ולהסתכן. הוא אמר לו, קח את הסבא שלי, וספח, סיבב את זה סביב צווארו וחנק אותו עם זה, הוא התחיל לחרחר עד שבסוף ירו לו בראש ולקחו את התפילין. אומר, תגיד לי, סבא שלי ועוד מאות יהודים ואלפים ומיליונים אולי נהרגו כך בשביל התפילין, ואתה אנטישמי, זה מה שאתה, זה מה שאתה מאחל לעם שלנו? רבותיי, אני אומר לכם את האמת, אם אני רואה היום שכבר החילונים מגיבים, אין חילונים, יש יהודים. יהודי שלא מכיר את התורה כל כך הרבה, הוא יודע מה היה הסבא שלו בזהות, אומר, יהדות, מדינת ישראל, אם לא זה, אז מה אנחנו? יהודים, אנחנו יהודים. הם מפרגנים לערבים, הם מפרגנים לרוצחים. אימאלה, איזה ממשלה, ממשלה עם ערבים, לא פחדתם, פחדים מיהודים. אתם מבינים מה הולך כאן? מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, היום נסעתי במונית, עד הרדיו היה דלוק, אומר לי, הרב, תקשיב, מדברים ברדיו. אומרים, כן, חברי כנסת, חרדים, לא הסכימו להצטלם ליד דגל ישראל, והערבי, חבר כנסת, כן הסכים להצטלם ליד דגל ישראל. איזה צדיקים? ממש, ערבי צדיק? חסיד אומות העולם. וגם החרדים לא שרים את שירת התקווה. חייב ביתה. תגיד לי, שירת התקווה שלך מעניין את הסבתא שלי. מה הביאה לי התקווה הזאת? קולות בלבב? מה הביאה לי? להיות אדם חופשי בארצנו, לרמוס כל דבר שבתורה? מה זה השיר הזה?
אז בזה אני מואשם? זה כתוב בתורה? אתה מואשם בזה שאתה מחלל שבת. אתה מואשם בזה שאתה משתמש באישה נידת, חייב קרטות ומיטות בדין. אתה בא להגיד לי על תקווה שהמצאתם מהראש שלכם איזה קשקוש? אני לא אשכח, לפני, אני לא זוכר כמה שנים זה, אולי 10-12 שנה, ישבו מועצת חכמי הגלמים, ישבו, מועצת חכמי חלם, ישבו ודנו, האם ניתן להחליף את שירת התקווה? רבותיי, רצו להחליף את השיר, ההמנון של המדינה, בעל הדבש ועל העוקץ, מי שזוכר. על הדבש ועל העוקץ, זה נשמע קצת יותר טוב, יש כמעט מדינה הזאת בדבש וגם מלא עוקץ, וצריך לדעת להתייחס לזה נכון. אז הם דנו ובסוף קמו אחרים ואמרו, בשום פנים ואופן לא, אי אפשר לבטל, למה? הגמרא אומרת, אין בית דין רשאי לבטל דברי בית דין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. ומי יקום יותר גדול מהם? כן, לעולם לא. ולככה הצילו את התקווה שלנו, רבותיי. תראו לעצמכם, מסכנה התקווה, אם לא היה לה תקווה. מה היו מחליפים אותה בדבש ועוקץ? מסכנה, איפה עושים אותה בגניזה? לא הייתה תקווה. מה היינו עושים בלי תקווה, ריבונו של עולם? אני רוצה לספר לכם סיפור אישי. רבי, אני הייתי ילד בן 8 או 7. משפחה שלי מסביבי, כל הדודים, כולם חילונים. הורים שלי לקחו אותי פעם למשפחה, חתונה חילונית. תחילת החתונה, אני יושב. תחילת החתונה, שמו את התקווה. אני יודע מה זה תקווה, שושן, לא יודע כלום. לא יודע מה זה, מנגינה. ואני יושב. וכולם עומדים, לא מדינה מה הם עומדים. בא אל האישה, זה לא אישה, זה נשים. היא הייתה בגודל ההיכל. אתם יודעים איזה שמנה ענקית? אתה רוצה סתירה? ילד בן 7, מה עשיתי? איך אתה לא עומד בתקווה? זה התקווה שלך. התקווה שלי זה מנגינה. אם אני אבוא היום חלילה, שזה לא יקרה בעולם, לילד בן 7, ואני צעק עליו, איך אתה לא עומד בקדושה? תגיד לי, אתה משוגע? ילד, את באה אליי? עם המצאה שלכם בצעקת ילד בן 7? הרי אם תראי את זה בעולם של תורה, שמישהו יעיר לילד על הערה הכי קטנה על תורה, מה זה הדתה הזאת? תגידי לי, מי את שתגידי לי מתי לעמוד? מאיפה המצאת את השטוטות? מה זה הכפייה החילונית הזו? מאיפה זה בא הדברים הללו? הם לא יכולים לשמוע על מציאות אחרת מהם. הם ממציאים, שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. האותות שלהם הם אותות, אבל מה שהתורה אומרת, עזוב. למה? למי יש יותר אורך? למי יש יותר עוצמה? רבותיי, הגדול הדור שלהם קוראים לו בן גוריון. זה גדול הדור שלהם. שתי ליפות בצדדים, זה היה גדול הדור. הוא היה זה שנתן היתר לבני הישיבות לשבת וללמוד. הוא ישב עם החזוני. אתם יודעים מה החזוני שאמר לו? ותראו, הוא קיבל את הטיעון. זה היה הטיעון של החזוני ששבר את גב הגמל שבן גוריון אמר, אתה צודק. אמר לו, תגיד לי שתי ספינות בים. אתה טוען שבחורי ישיבה צריכים ללכת לצבא. שתי ספינות טעונות בים, ויש פתאום איזה קטע, מעבר צר שאי אפשר לעבור לשניים. מי תיתן למי לעבור? הטעונה, ללא טעונה, או הלא טעונה לטעונה? אמר לו, ודאי שהלא טעונה, צריך לתת לה טעונה. למשפט הבכורה, היא טעונה, מה? אמר לו, אדוני, ראש הממשלה, הספינה שלנו טעונה בתורה ויראת שמיים עד פעם הר סיני ועד היום. הספינה שלכם ריקה. אתם ריקים, אין לכם כלום. ודאי שאתם צריכים לזוז מפנינו. אמר לו בן גוריון, צדק. בן גוריון חתם על זה שמי שלומד תורה, תורתו ומנותו, לא הולך לצבא. אתם מבינים? בן גוריון הבין שאנחנו טעונים והם ריקים. מי שישמע, אני שמעתי, אני משתגע, אני אומר לכם, אתם חייבים לשמוע את זה. היום יש כל כך הרבה אמצעים בטלפון, תבקשו לשמוע איזה נאום של בן גוריון. אתם לא תאמינו לי, אתם תחשבו שזה מישהו מערכים. כל ההרצאה שלו פסוקים ומאמרים מחזל, אתם... רבותיי, אתם לא מבינים באיזה עולם אנחנו נמצאים היום. עולם של בורים ובערים מדעת. הם כולל למדו בישיבות. בן גוריון, שמעון פרס למד בישיבה, מנחם בגין המנוח למד בישיבה. זה אנשים שהיו בישיבות והיו תלמידי חכמים, היו... בנה, תגיד לי, מי אתה רואה פה היום? איזה תור אנחנו נמצאים? אתה חושב מה שאתה חושב? חיה את החיים שלך. אתם מדברים על חיה ותן לחיות? אני מפריע לך במשהו?
ראיתם פעם שאני באתי למישהו ואני הפרעתי לו באמצע החתונה המעורבת שלו? באמצע הדיסקוטק שלו? מישהו בא להפריע להם? ההפך הוא הנכון, הם באים להפריע לנו. עצם הנוכחות שלנו מפריעה להם בעיניים. הם לא יכולים לקבל את משפט הבוחר. מה פתאום? איך יכול להיות? לא יכול להיות ממשלה כזאת. אבל הבוחר אמר את דברו, חבר'ה, 64, אני יודעת, מה אתם רוצים עכשיו? מה אתם רוצים? לא! עוד לא ממשלה כבר, הפחדות, ודרגן הפגנות. תגיד לי, מה אני אהיה פה? הלו. רבותיי, האנשים האלה לא מקבלים. שמאלן, הראש שלו הוא זה רק אני ואפסיות. אם אני שולט זה בסדר, אם מישהו אחר לא. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני אהפוך את המדינה, אני אעשה דברים שלא צריך לעשות, אני אחלק כסף איך שאני רואה, ואתה, כל מה שאתה עושה זה גניבה. אין לי משקפיים, אני מקווה שאני אצליח לקרוא, אני רק אקריא לכם. שמחה כזה. איפה זה? בקיצור, שלחו לי, שלחו לי שעשו חשבון. יאיר לפיד, כמה זמן הוא היה לך ראש ממשלה? כמה חודשים? מאז שהוא היה ראש ממשלה עד עכשיו, הוציאו עליו 2.5 מיליון שקל. על אוהלים בחוץ, שירותים ניידים בחודש לאוהלים שלו בחוץ, 13,000 שקל, חבל שאני לא יכול לקרוא לכם את כל הרשימה, 2.5 מיליון. מכיסו של משלם המיסים הקטן. כשזה מגיע לחרדים, כיסו של משלם המיסים הקטן, זה הכל ממך. מישהו אמר לי, הלך בעמישה, ותראו זה שטופנו המוח, אנשים מהרדיו והטלוויזיה יש להם. אומר, הלך בעמישה והוא שומע שתי זקנים, וואלה, לא ידע אם נשאר להם 10 דקות. כן, החרדים גונבים את הכסף שלנו! היא גונב לך את הכסף. תגיד, נראה לך שהממשלה תן לך משהו? מקל הליכה אתה לא תקבל, אח שלי. מקל הליכה לא יקנו לך, תיפול על הרצפה, אף אחד לא יסתכל עליך. אתה לא מעניין אף אחד. אולי אם תהיה ערבי, יסתכלו עליך. זה יכול להיות. מה הולך כאן? מה הולך כאן? תגידו לי אתם, רבותיי, מה זה הלאום הזה? שבוע שעבר כשיצאתי מפה, אני נוסע בדרך ואני שומע, יש ברדיו ב-11 בלילה, בכל ברמה, את התוכנית של הרב בן עזרי. אז הוא אמר, הוא דיבר על הנושא הזה, והוא אמר שבשנת 77 היה אחד חבר כנסת שמאלני שקראו לו יצחק בן אהרון. והיה בחירות והימין נבחר. הוא מאוד כעס. מה פתאום? הם לא עם רשות למשול. אז אין רשות למשול. חבר'ה, יש בחירות. דמוקרטיה, אתם לימדתם אותנו בבית ספר, אזרחות, דמוקרטיה, שלטון רוב, מה שהרוב מחליט זה מה יהיה. לא! אומרים לו, אבל מה, זה ככה? לא! מה לא? לא, העם טיפש. הם הצטערו על זה. הם הצטערו על זה, אבל זה מה שיש. אבל זה מה שהעם חושב. תשמעו מה הוא אמר. אז צריך להחליף את העם. אתם הבנתם את הראש שלהם? אם אתה לא איתי, נחליף אותך. אני הקובע ואתה סתם. אתה תתערב בכלל. זה הראש שלהם. רבותיי, אני רוצה שאנשים יבינו, ברוך השם, ישתבח שמך לעד, כתוב שבזמן המשיח מצרפתים כצרף כסף, הקדוש ברוך הוא מצרף אותם ומתחיל לבלוט ההבדל המהותי, בין עובד השם לאשר לא עבדו, עכשיו אתה תראה באמת כל הזה ולך יוצא החוצה, זה יצעק על התפילין וזה יבזה את התפילין וזה יבזה את השבת וזה יבזה, אח שלי, זה יגרום לאנשים להתחיל להבין, אנחנו חוזרים הביתה, אני ראיתי כתבות רבותיי, לא להאמין, בעיתון הדרך, עיתון של שס. בבחירות רבותיי בקיבוצים הצביעו שס. דברים שלא היו. מלא רוסים הצביעו שס. אז מראיינים שם כמה רוסים. אומרים, תגיד לי, אתה רוסי, חילוני, קעקועים. לא יודע מה אתה עוד עושה. אמר, מה שאני לא אעשה, זה לא קשור. אומר, ליברמן הזה, כל הזמן מדבר על חרדים למזבלה, למזבלה. אומר, חזרתי מרוסיה, ראיתי את זה שמה. ואני בא רואה את זה פה, את הרדיפה הזאת על יהודים. זה אני לא מוכן. אני מצביע רק שס. אז בזכות מי הוא הצביע שס? תודה רבה לליברמן. תודה רבה לברקוביץ'. אומר לכם, אתם לא יודעים כמה מנדטים הביאו לנו. לא יודעים. אני, יש לי סרטון שעשיתי על ברקוביץ', שהיה לי יותר מ-100,000 צפיות בו, בסרטון הזה. ורבותיי, אני אומר לכם, אם הייתי יכול לעקוב, כבר לא היה לי כוח. בגללו אני מצביע שס. אני אומר לכם, אני הבאתי איזה 2 מנדטים כמו כלום לשס. אתם לא מבינים כמה. אני מצביע שס.
אני רוצה להגיד תודה רבה לברקוביץ', תודה רבה לנתן זהבי, תודה רבה לך שאתה מגלה את הפרצוף האמיתי שלך, תודה רבה לכל השמאלנים שמגלים את פרצופם, כי בשעת כעס אדם ניכר, ורבותיי הם תמיד ניכרים, אבל עכשיו זה בידי יתר סייד ויתר עוז, עכשיו אתה יודע מי עומד מולך, אנשים שרוצים לשלוט בכל דרך, אין אצלהם דמוקרטיה, אצלהם רבותיי יש דבר אחד, וקוראים לזה רבותיי רודנות, לרדות ולשלוט בכל מחיר. אני אעשה מה שאני עושה וזה מותר, ואתה עברת על החוק. היה מותר לעשות הכל. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, אם אדם לא מתקן את המידות שלו, זה האדם הכי מסכן עלי אדמות. אין אדם יותר מסכן מאדם שנגוע במידות רעות, והרמב״ם קורא אותם חולי הנפשות. אנחנו חושבים חולי נפש נמצאים בגאה. כמה חולי נפש מסתובבים בחוץ. ואני רוצה להגיד לכם שבגאה יש הרבה שהם הרבה יותר טובים מהרבה שמסתובבים בחוץ. מלא. מלא. אני צריך לעשות החלפות, זה בפנים, זה בחוץ. לא צוחק, אני אומר שעל נתן זהבי היה מתאים שם בפנים. צריכים לטפל בו, הוא מסכן, אני אומר לכם, הוא חייב טיפול. אבל האדם הזה כל הזמן עצבני. הוא עובר על מידת הכעס כל הזמן, זה אבי עצבני, זה אבי... תהיה קצת זהבי הרגוע, לא יודע מה נהיה מהנסגר עם הבחור הזה. טוב! שם ירחם עלינו מהם. מה הם עושים? כן, קראו לו מהנהלת הרדיו ויעשו לו נו נו נו, יאללה, לכו הביתה, מי זה היה גבי גזית? זה הגזית הזה שבישל על הגז שלו את כל מדינת ישראל. כל יום היה צוחק על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים ועל מה לא, עד שזרקו אותו מהרדיו. אתם יודעים מה הוא אמר מילים? תקשיבו למילים, רבותיי, מישהו היה מדבר את כל המילים שמדברים על יהודים, מדברים על ערבים? אתם לא יודעים מה קורה פה? מה הוא אמר? צריך לעשות כמו באושוויץ גטאות ולשים את החרדים מאחורי הקירות. וצריך לזרוק אותם לים. אתם יודעים איזה מילים? אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף! זה מטורף! אני הייתי גר בבני ברק. רבותיי, מי שמכיר בבני ברק, סמוך אליה שכונת מרום נווה. מרום נווה נבנתה כשאני הייתי עוד בן 15. שכונה עם מגדלים, ועשו שם פארק יפה יפה עם מפלים של מים. יש לה כניסה מבני ברק, מול הבית קברות, מול בית העלמין. פה בית העלמין אחד ובית העלמין ממול גם. כן, זה שני בתי עלמין, זה בית עלמין זה, וזה בית עלמין שזה, ויש לך מאחור הכניסה מדרך רמת גן. אז החרדים נכנסים, מי זה, להיכנס מהפארק. אותה אני הגעתי לשם, נעלו את הדלתות של הכניסה מבני ברק, עם הנעולים וכתבו, אין כניסה לחרדים ולכלבים. אתה הבנת? אתה והכלב זהים. אני לא מאשים אותם. אני אומר לכם את האמת, אני לא כועס עליהם. זה בא מהתקשורת, אני רוצה להגיד לכם גם, אני לא כועס על הערבים הרוצחים. אני חושב, נקודתית, המדינה שלנו, הצבא שלנו, היה צריך לפגוע בכל איך קוראים להם? הגדולים שלהם? לא! הכהני דת שלהם, איך הם נקראים? שייחים האלה שמדברים כל יום שישי על זה, איך להרעיל אותם. הוא בא לכזה דבר, יוצא לפיגוע. הלו, זה צריך להיות בצינו כל החיים שלו. מה זה השטויות הללו? רבותיי, מה יעשה ילד ערבי ששומע? אתה יודע מה? אני רוצה להגיד לכם שדעת על כף זכות, בסדר? מה יעשה ילד ערבי ששומע את השטויות הללו, מבטיחים לו גן עדן, מבטיחים לו... בוא נה, קחו את המשך הזה לגן עדן עכשיו! עכשיו שלח אותו לגן עדן! יגיע לשם, יראה מה מחכה לו, גיני גיינם! מה זה השטויות הללו, רבותיי? איפה נשמע דבר כזה שהסתה כזו פרועה עוברת בשלום? רבותיי, מסיתים לרצוח! מסיתים להרוג תינוקות, זקנים, ילדים, מה שאתה רק רוצה, בדרכים הכי מטורפות שיכולות להיות. מה זה? שמה זה צריך לעבוד. אבל כשאין שכל זה בעיה, רבותיי. לא, הם מסכנים, הם סוציו-אקונומי נמוך. הסוציו-אקונומי תוך המוח שלך הכי נמוך שיש. אין לך מוח בכלל. אתם לא יודעים לחשוב. אלה היו צריכים לבצע מה, כמו שהיום יש סיכולים נקודתיים ורודפים אותם. וזה טוב שזה חזר, אני צריך לרדוף את כל אלה, השכים האלה, הפחות האלה, פח זה ולא יודע מי זה. כל הרשעים האלה צריך לתת להם בראש שלהם. מה זה השטויות הללו? אז רבותיי, לא לקחת את זה בתור דבר שולי. לדעת שהעם מסכן. העם מסכן, שומע יום ולילה, עליהום על החרדים, עליהום, עליהום. בואי נה, תגידו לי, תראה מה עשיתם שנה וחצי, שרפתם את המדינה, שרפתם את הקשישים, שרפתם את החולים, שרפתם כל חלקה טובה. בנט שיפץ את הבית שלו ב-50 מיליון, הלך הביתה, שיקר את העם שלו, הלך, לקח קולות של אנשים וקים ממשלה נגד רצונם. הכל הפוך, רבותיי, מטורף. האדם הזה עשה את כל השגיאות שיכולות להיות. ומה הוא אומר? זה ממש לא מוסרי מה שרוצה הממשלה הזאת לעשות, לתת כסף לחרדים. נעל אבא שלך.
רשע מרושע, נתת לערבים 53 מיליארד, מה שהישיבות מקום המדינה עד היום לא קיבלו. קחו את כל הכסף מכל המדינה, מקום המדינה עד היום לכל הישיבות וכל הכוללים, זה לא מגיע 53 מיליארד. והוא החצוף הזה, זה לא מוסרי, לא, זה מוסרי לתת כסף לרוצחים. אני לא מבין, מה, עמד כזה כך לא נורמנים, לא חושבים. אני צריך להוציא את זה בכלל, זה צריך להיות כאילו אחד ועוד אחד. נראה רק מי שלומד גמרא חושב, אני לא יודע. אני לא מצליח להבין את זה. איך אנשים הולכים אחרי ההבל והיבלו. אבל רבותיי, כשהמוח צריך, של האדם צריך להיות נקי, ונקי לגמרי מכל נגיעה, ונקי לגמרי מאני, אין אני. באת לממשלה, באת לתפקיד ציבורי, באת להיות רב, בסדר? לא באת ללקק דבש. באת להיות עבד של הציבור. אם אנשים היו מבינים את זה, אף אחד לא רוצה להיות נציג ציבור. אתה בא לעמל. אתה בא לעבודה, אתה בא לקחת את כל, אתה בקושי נוחסה את המשפחה שלך על הכתפיים, אתה עכשיו נהיית ראש העיר יהוד ומונוסון, אתה צריך לדאוג לכל האזרחים פה, זה התפקיד שלך. מה אני יכול לדאוג לכולם? אוקיי, אז אל תהיה, לך הביתה. איזה מין טענה זאתי? אחד יגיד, שמע, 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 אני בא להיות נהג אוטובוס, אבל אני כל לקחת את כולם. אז לך הביתה, תהיה נהג אוטובוס, אני רוצה להיות נהג אוטובוס. לך מותק, לך, קח אוטובוס בבית של ילדים, תעשי, תקח מי שאתה רוצה. תגיד, מה, אתה צוחק עלינו? מה זה הקשקוש הזה? התפקיד מחייב. קיבלת על עצמך, תעשה אותו. לא לבלבל את השכל. זה אותו דבר עם רופאים. רופאים אומרים, שמע, אני כבר לא יכול. מה זה אתה לא יכול? אדוני, אתה רופא, אתה צריך סבלנות לכל אחד ואחד. ולתת לו את הכבוד שלו. ולהיזהר לו להבהיל אותו, ולא להפחיד אותו, ולא להגיד לו דברים, ולא יוצאת על המשפחה שלו. זה דברים שהם א' ב', רבותיי, לפני שאנחנו מתחילים בכלל. להיות רופא או להיות מה? לעולם יהיה אדם. להיות בן אדם. להיות אחד כזה שאכפת לו מהאחר. וזה היה אברהם אבינו. ואת זה אברהם אבינו לימד את אליעזר. ואת זה אברהם אבינו לימד את יצחק בנו. ואת זה הוא הביא הלאה עד אלינו. איך אנחנו רואים את האחר. שבוע שעבר הוא רואה שלושה ערבים ניגשים אליו. הוא מוסר את הנפש שלו ביום הכי קשה שיכול להיות, ביום שלישי למילה, כדי לדאוג למי לערבים. שעובדים עבודה זרה עוד. והוא שוחט להם שלושה פרים כדי שכל אחד יקבל לשון ולא יהיה קנאה, זה קיבל לשון וזה לא קיבל לשון. אתם שומעים? יש לשון אחד לפר, מה לעשות? שלושה פרים הוא שוחט. איפה יש דברים כאלה? איפה המוח? תגידו לי אתם. למי אתה כל כך? מה? זה אברהם אבינו. אתם יודעים? יש הרב פיינשטיין עליו השלום, היה בארצות הברית. גאון עצום, תלמיד חכם, צדיק יסוד העולם. הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך לארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הרים אשר אומר עניך. להשכם אברהם בבוקר. אומרים החז"ל במדרש, קח נא, אין נא, אלא לשון בקשה, כאילו אני כביכול מתחנן לאברהם, תעשה לי טובה. היה עכשיו 9 ניסיונות, זה הניסיון העשירי הקדה, תעשה לי טובה, תעמוד בניסיון הזה, שלא יאמרו האנשים, הראשונות אין בהם ממש. יגיד, כל 9 לא שווים. שואל הרב, תראו איזה שאלה יפה, מבהיל. תגידו לי רבותיי, אחד שהיה לו 10 שאלות במבחן וענה 9, כמה הוא קיבל? הוא קיבל 0? איך הוא אומר, איך כתוב שהוא אומר לו, תשמע, הראשונות אין בהם ממש? בואי לה, קיבלתי 90 במבחן. היה 9, עבדתי 1, לא, חלס, 90. 90 זה אחלה ציון, וואו. הלוואי בבגרויות קבול 90, את חביבי, אתה על הסוס. מי מקבל בבגרות 90? פצעי בגרות מקבל 90. מי? תשמעו תשובה. אומר הרב, ידע לך, יש תירוץ אחד ויש עוד תירוץ שאני אמרתי. תירוץ ראשון אומר, כל הניסיונות 9 זה היום בשבילך אברהם אבינו. זה בסדר. אבל בוא נראה אם הצלחת במשימה הגדולה. להעביר את זה גם לבן שלך. האם הבן שלך גם יעמוד בניסיון? הרי היה ניסיון גדול כמו שזה כבר שבוע שעבר ליצחק. איך אני? בוא, אבא שלך אומר לך, בוא, אני שוחט אותך, אתה בגיל 37. הוא הצליח להעביר את זה ליצחק או לא? אומר שראינו כשהוא הצליח להעביר את זה הלאה, אז הראשונות יש בהם ממש. אבל אם נכשלת פה, סימן שכל הראשונות שווים כלום. מי שלא מצליח להעביר מה שיש בו לבן שלו, סימן שכל מה שיצאת לא שווה. המבחן הגדול? איך אתה העברת? כמו שאמרתי לכם שמרב סורוצקין עליו השלום, שהוא אומר, מה זה? והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, 12 שרה, פרשת שבוע שלנו.
ויתם עוד שרה בקריית הרבה חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. רשי, מביא חזל, ויבוא אברהם, מהיכן בא? מהר המוריה בא. מוזר. ויבוא אברהם, מאיפה הוא בא? מהר המוריה. תראו את עצמכם, מאיפה הוא בא? משוק בצלן, קנה עגבניות וחזר. תגיד את מי מעניין מאיפה הוא בא? מה זה הסיפור הזה? תורה זה משהו שבא ללמד. מה אתה בא לספר לי? מהיכן בא? הוא היה אצל חמי וחמותו, עשה סיבוב. מה זה מעניין? אתם יודעים, אומר הרב סורוזקין, מהיכן בא? זה אברהם אבינו, הוא קם לספוד את שרה. מאיפה הוא בא? איפה הוא התחיל את ההספד? אתם יודעים מה ההספד שלו היה? הוא הספיד אותה ואמר, תראו איזה אמא גדולה. אמא שהצליחה לחנך את הבן שלה כל כך טוב, שעל ידי החינוך שלו הוא הסכים לעלות עולה תמימה לשם יתברך. משם הוא בא, מהר המוריה. תראו מי זה האמא הזאת שהצליחה לתת לבן שלה כאלה כוחות שהוא עמד בניסיון העקדה. זה נקרא המשכיות. אומר הרב סורוצקי, אומר הרב משה פיינשטיין עליו השלום. זה תשובה אחת. תשמעו את התשובה שלו. אומר, אבל אני אומר, תשמעו איזה מפחיד. אבל אני אומר, יש לי תשובה אחרת. נכון ש90 במבחן זה 90. וזה לא אפס. אבל תדע לך, באמונה, 90% אמונה זה 100% כפירה. מקשבתם? 90% אמונה זה 100% כפירה. כי אם אדם אומר, כשבחות, שמה, אני מאמין בכל, אבל איזה... תראה! זה 100% כפירה. פחד אימים. 100% כפירה! רבותיי, אדם שאומר, אני עושה את כל התורה כולה, חוץ מהדבר הזה, אתם יודעים איך הוא נקרא? הוא נקרא, בלשון חז"ל, מביא את זה רבנו יונה בספרו שערי תשובה, מומר לדבר אחד. עכשיו, אתם יודעים מה זה מומר? מומר זה אחד שהמיר דתו. מומר לדבר אחד. אין דבר כזה, רבותיי. תשמע, כן, אני מאמין בתורה, אבל תראה, פה, לא מקובל עליי. הוא נהיה מקובל למזרו בזה. לא מקובל. מי אתה בכלל? שלא מקובל עליך, מי שישמע איזה גאון אתה. תגיד, מי אתה בכלל? מי אתה שאתה חלוק על בורא עולם? לא, מה שאמר בגמרא, ברוך חז"ל, לא מקובל עליי. אתה תחלוק על רבי שמעון בר יוחאי? אח שלי, אני איתך. למה אני איתך? בוא ניסע יחד למירון, תעמוד, תהיה גבר. תעמוד מול הקבר של רבי שמעון, תגיד לו, רבי שמעון, אני חולק עליך. אם הוא לא יחלוק אותך לשמונה חלקים. אתה גבר? בוא נראה אותך. לא, תגזים, אני רוצה ש... אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם, אחי הגדול, השם ישמור אותו, הרב דניאל, שהוא התחיל את הפעילות שלו בפרדס כץ, והוא החזיר בחורים בתשובה, ההתחלה שלו, אז היה בית כנסת ברחוב צייטלין, כן, שם הוא היה נותן שיעורים, אז היו הרבה בחורים שחוזרים אצלו בתשובה, וזה היה ממש בית כנסת מפוצץ, והיו באים לשמוע אותו. ורבותיי, הוא הצליח לקרב ולהכניס לישיבות מלא בחורים, והייתה שם עוזרת סוציאלית שהייתה מגיעה לשכונה, ומאז שהוא הגיע נגמר לעבודה. אז יום אחד הגיע לשם ואומר אותו, תגיד לי, אתה יודע שאתה גונב לי את העבודה? תגיד לי, מה העבודה שלך? מה את עושה איתה? לוקחת אותם, זרוק אותם לפה, זרוק אותם, תגיד לי, הצלחה אחת שלך. בואי תראי אצלי כמה בחורי ישיבות. מזה אני פוחדת, שיהיו בחורי ישיבות. אז מה זה שיהיו עבריינים? אמרה לו, עדיף. שמעתם? עדיף. היה פרופסור אחד, שהבן שלו היה מצטיין בלימודים, ובאמת חכם גדול, ועלה ועלה, והלך וחזר בתשובה. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר שהוא היה מעדיף שהבן שלו נרקומן וימות מסם ולא יחזור בתשובה. אתם מבינים איך לשים את הראש של האנשים? אז יום אחד אח שלי מדבר שם, באה אישה אחת, השפעה, נכנסת באמצע הדרשה, הבן שלי פה, הרסת לי את הילד, אני לא רוצה שהוא יהיה דתי, אתם נושאים הדתה, אתם החרדים, אתם מיסיונרים, אתם זה. אמר לה, גברת, את מצאת בצורך בכנסת. אני לא מאמינה באלוקים! לא אכפת לי בכלום! כולם מסתכלים עליה. אח שלי, מה, את לא מאמינה בו? לא, לא! אבל את מוכנה באמת לעשות את זה? אני אפתח את ההיכל ותגיד שאת לא מאמינה בו? לא! אמר לה, למה? אני מפחדת שהוא יעניש אותי. מאמינים, לא מאמינים, בלבלים את המוח! מה את לא מאמינה? יהודי מאמין. התשובה לברוח מהמציאות שלך זה אתה. זה מה שאתה אומר. תדעו לכם רבותיי, מי שאומר הכל חוץ מזה, 100% כפירה. אברהם אבינו חינך בית. אברהם אבינו גידל בית של חסד, בית של נתינה, בית של אהבה, בית של האכלה, להאכיל את האחר והשונה. להאכיל את האחר והשונה. גם אם הוא לא חושב כמוני. אין לי בעיה, אל תחשוב כמוני. משב, נדון,
נגיע לעמק שווה, וגם אם לא, נשאר ידידים, אחי, הכל בסדר. אבל רבותיי, לסנור, לפזר רעל באוויר, לגרום לשנאת אחים, איפה נשמעו הדברים הללו? רבותיי, אנחנו אחים, חלילה כשקורה משהו כולנו יחד. אני מדבר לכל אלה ששומעים אותי עכשיו, לא יודע דרך האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים. מאיפה שאתה בא, אח שלי, תקשיב טוב. אני מדבר אליך, אלייך, אל כולם, אח שלכם אני. עם מי אני מתעסק? אני מתעסק עם כל שכבות העם, עם חילונים ודתיים ומסורתיים, ומה שאתה רוצה. היה פעם מישהו שהתקשר לי, יגיד לי, אני צריך עזרה ואני לא אעזור לו. היה פעם מישהו שהתקשר אליי ואמר לי, בית אבלים, הרב תבוא, ואני לא בא, לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא. אני עוזב את כל העיסוקים שלי ויש לי מלא. מלא, רבותיי, אשתי אומרת לי לעשות דברים. עשית, לא זכרתי כלום, אני לא זוכר כלום. יש לי 700 מיליון דברים על המוח. אז מה? אנשים חילונים מתחתנים, אני לא הולך להגיד להם, מזל טוב. מה? מה אני אומר להם? בשיעור אני יכול להגיד, חבר'ה, חתונה מעורבת, זה לא טוב. בני זוג, דו לכם, זה היום הכי גדול בחיים שלכם, זה יזיק לכם בחיים שלכם. אתם מחתיאים כל כך הרבה אנשים. זה אני יכול להגיד בשיעור, זה שיעור תורה. אני אבוא לחתונה שלו, אני אגיד לו, שמע, חתונה מעורבת, חייב מיטה, שקילה, הרג, חנק. מה אתם משוגעים? באמת זה הדרך? זה ככה אנחנו פועלים? לא היה ולא נברא. קשקושים ואבלים. אברהם אבינו חינך את דורות, עד אלינו. כל מה שהשבנו זה מאברהם אבינו. ותראו את אליעזר עבד אברהם. עבד של אברהם אבינו. תסתכלו לאיזה מדרגות הוא מגיע, שאליעזר עבד אברהם עולה חי לגן עדן, הוא לא מת. בגלל ברכתו של אברהם אבינו. למה? כי הוא היה ישר ונאמן. חז"ל אומרים, אין ישר יותר מאליעזר עבד אברהם. מי שמוצא שליח כמו שליח של אברהם אבינו, כמו אליעזר, שישלח אם לא, לא. אתם יודעים מה זה הכוח הזה, רבותיי? לדעת להתעלם מרצונותיי, מנגיעותיי, ולעשות את מה שבאמת צריך לעשות למען האחר. אתם יודעים כמה זה קשה? הרי כשאני נגוע, אני כבר בבעיה. כשאני נגוע, אני בבעיה. יש לי נגיעות בעניין, יש לי צד בעניין, אני כבר פסול לעדות. ואברהם אבינו שולח את אליעזר ללכת להביא נערה, להביא אישה, לבנות את בית ישראל שתהיה אשתו של יצחק, אבינו שהוא עולה תמימה. זה לא פשוט. והוא לוקח את אליעזר והוא משביע אותו בשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ אשר לא תיקח אישה לבני בנות הכנעני אשר אני יושב בקרבו. כי אם אל ארצי ולא מולדתי תלך ולקחת אישה לבני משם. אומר לו אליעזר, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי. אולי? אליי כתיב. שואל אותו, תגיד לי, אני לא מבין משהו אחד. משהו פה לא מסתדר לי. למה אתה שולח אותי להביא אישה לבן שלך? אליעזר, שתבינו, הוא היה ראש ישיבה אצל אברהם אבינו. דמשק אליעזר, דמשק דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. הוא היה לו ישיבה, היה ראש ישיבה אליעזר, ומלמד כולם תורה. גאון גדול. אי אפשר לתאר מזה אליעזר. אליעזר אומר, תשמע, אני לא מבין. אתה שולח אותי ללכת להביא אישה? יש לי בת. לך יש בן? יאללה, מזל טוב! ודימה אברהם אבינו עונה לו? אצלנו אומרים לו, אין גינונים, יש אמת. הוא אומר לו, תשמע, נשמע. כל הכבוד, אני מאוד שמח שאתה ראש שיבה ואתה מלמד, אבל תדע לך דבר אחד, אתה אליעזר, באת שם חם ויפת. עבד עבדים, כנען ארור יהיה לאחר. זה חם. אתה באת מחם. אתה כנעני. אתה ארור. כתוב, ארור כנען. אני ברוך. שנאמר, ברוך השם אלוהי שם. ארור וברוך לא נדבקים ביחד, אני מצטער מאוד. אתם שמעתם אותי? אני שואל אתכם שאלה. אתה עכשיו ראש ישיבה אצל איזה רב אחד גדול, והוא אומר לך, תשמע, אתה ארור. שואל אותך, מה אתה עושה? מה אתה עושה? צועק, שובר, זורק את הכיפה, גוזר את הזקן, מוציא פשקווילים בכל העיר. מה אתה עושה? אתה משמע, איזה עשה? נכון. אהבת בחילה, אתה צודק. אתם יודעים איזה כוח זה? התבטלות. יש אנשים, הרב שלהם הוא רב שלהם עד רגע שהרב אמר משהו שלא מוצא חן ביניהם. לא נתפס לו בטוב באוזן. אני לא הולך אליו יותר. תגיד לי, מה רב זה בחירות? אם אתה נורמלי. הרב אמר, הוא אמר מה שצריך לומר. זה שזה לא מוצא חן באוזן שלך, זה בעיה שלך. אבל אתה צריך להבין שרב אומר את מה שצריך להגיד. הוא לא אומר מה שנוח לך באוזן נשמע, אוי ואבוי מרב כזה. הגמרא אומרת, היי צור ומרבנן. דמרח מין לבני מטה. ושום דה לא מוכח להו במילי דשמיה. מישהו הבין מה אמרתי? אותו תלמיד חכם שבני העיר שלו אוהבים אותו, זה בגלל שהוא לא מוכיח אותם בדברי תורה. איזה רב טוב, כפר עלה, מותר, מותרים לכם, שרואים לכם, מותר, מותר, מותר. אוהבים אותו.
אסור. הדתי הזה גם כן, איפה הוא הגיע? צריך להחליף רב דחוף. הנה, אתם השתגעתם? רב אומר את מה שצריך לומר. רב לא בא להתחנף לאף אחד. חנפן, השם שונא אותו. קט חנפים, קט שקרנים, קט מצפרי לשון הרע וקט ליצנים. ראשי התוות שלהם זה חשמל. חנפים, שקרנים, מצפרי לשון הרע ליצנים. אלה קטות שלא רואות פני שכינה. השם זורק אותם מעליו. והגמרא מביאה פסוקים לכל אחד ואחד, אני לא אכנס לזה עכשיו. על כל פנים, רבותיי, אליעזר מקבל את השליחות ויוצא לדרך. אבל מה אתם חושבים שמקדם כל הדרך בתוך הלב שלו? נלך איש להביא אישה לאברהם אבינו, אבל אני אמת שהבת שלי תזכה ביצחק. הלוואי שאני לא אצליח. מה הוא עושה בדרך? הוא עוצר ומתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של העולם, אני מתחנן אליך, אני אקרא לכם את הלשון שלו. אקרנה לפניי. בואו תראו. ויאמר, שמו מה מתפלל, אדוני אלוהי אדוני אברהם, אקרנה לפני היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי ניצב על עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אומר עליה, עתי נחדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה. אותה הוכחת לעבדך ליצחק ובעידה כי עשית חסד עם אדוני. שמעתם? מה אתה מתפלל? עשה את העבודה שלך, הצלחת, מה קרה? הוא היה חייב להילחם עם הרצונות שלו. אני אתפלל ואני אדחה את כל הרצונות שלי הצידה. זה גבורה. הוא הרגיש שמשהו פה מציק לו. זוז הצידה, אני אתפלל השם. והוא עושה את כל הפעולות האפשריות. ואחד ומסבירים למה הוא קפץ באמת. איזה מין דבר זה? לפני שהוא שואל אותה בת מיד, הוא הגיע, היא נתנה לו לשתות. תראו לזכם רבותי איזה מידות, איזה צריך לפקע ממנו. אתה רואה איש שאיש מגיע עם 10 גמלים, 10 פועלים, כולם ג'לובים כאלה גדולים. אתה אפשר לשתות? שתה, מה אתה נכה? כך תשתה. תשקיע אותי. אם אתה ביטוח לאומי? מה, יש לך תו נכה? כך תשתה. לא רק תשתה, וגם לגמליך יש אב. רבותיי, 10 גמלים, מישהו יודע כמה גמל שותה? אשיר על השם כי גמל עליי. אתם יודעים כמה, גמל זה ספינת מדבר. הוא ממלא את הדבשות שלו, הוא שותה. ושותה, אני לא יודע מה השיעור שלו לברכת בורא נפשות, באמת לא יודע, אבל הוא שותה, השתבח שלמה לעל. אתם יודעים כמה הוא שותה? אלה, מה אתה השתגעת? אתה יודע מה שתה אתה, יאללה? שתה. יאללה, לך, גמליך, מה אני פה? מה אני רפתנית? לך תסתדר, אתה משוגע, יש לך פה מלא 10 פועלים, מה אתה בעיניי? היא השקטה אותו, ונתנה מה היא אומרת לו? עד אם קילו לשתות. אני רק אתן להם לשתות, עד שיסיימו לשתות. אתם יודעים מה זה? גמלים יגמרו לשתות. וזה שוקט, זה לא היום. טוב, דחת ברז, קח את התינור. רבותיי, זה לקחת לי, להוריד, ממלא את השוקט. שוקט, מי שלא יודע, זה בור כזה, שממלאים אותו מים. לוקחת את לי, ממלא. מסכנה, אני לא יודע כמה פעמים היא עשתה את הפעולה הזאת. ילדה קטנה, בת 3 שנים. אני אין לך מה לעשות. תראה איזה גדול אתה. מה אתה בא? מי שיש לו עניין של נתינה, אשרה ואשר חלקו. תקשיבו טוב, תראו מה זה גדולי ישראל. בחור אחד היה יוצא לשידוכים, יוצא להתחתן. אבל כל בחורה שבאה הוא אומר לה, תשמעי גברת, אני מטפל באמא שלי החולה. אם את מוכנה להתחתן איתי על דעת שאנחנו גרים אצל אמא שלי ומטפלים בה, טוב. כל מי ששומעת, ישר בורחת. ישר בורחת. ההורים שלו ההורים של המשפחה שלו התעצבנו. מה אתה בבל את המוח? אתה צריך לטפל באמא שלך, בגלל זה אתה מפסיד את השידוכים. הלכו לקבול עליו אצל, כי מדומן זה היה רב שח עליו השלום. אמרו לו, כבוד הרב, הילד הזה לא נורא לי, הוא אומר את זה לכל אחת ואחת, ובגלל זה... מדומן זה היה רב שלמה זלמן נוירבך. אחד הגדולים, כי מדומן זה היה רב שלמה זלמן נוירבך. אמרו לו ככה. אמר להם, הוא צודק. הוא צודק. למה? אישה שלא מוכנה לשמוע על חסד, לא שווה גרוש, שלא התחתן איתה. תקשיבו טוב רבותיי, תשמעו את סוף הסיפור. אחרי זמן הוא מוצא מישהי שמסכימה לתנאי. הרב שומע על זה, אומרים לרב, הרב קורא לו. אמר לו, תקשיב טוב, עכשיו שמצאת מישהי בעלת חסד, תכניס את אמא שלך למושב זקנים, היא לא צריכה לסבול בגלל אמא שלך. אבל הרב, אני אמרתי את זה בשביל לראות שהיא בעלת חסד, לא בשביל שבאמת תעשה לה את זה. שלח אותה למושב זקנים. שמעתם מה זה גדולי תורה? תראו איזה מוח. שלח אותנו שם סכנים. אבל זו אישה. קיבלת אישה שמוכנה לתת. זה כבר טוב.
אבל להלביש עליה את התיק, לא מתאים. שמעתם הסתכלות של תורה? איזה עולם, איזה יופי! איפה יש דברים כאלה? תגידו לי אתם, איפה יש בעולם שלנו, רבותיי, עוד צורת חשיבה כמו זו? יש ברחוב דברים כאלה? בתוך כל הכתבים בטלוויזיה? מה עם אמא חולה? זרקי אותו לזה וזרוק אותה לזה וזרוק וזרקי אותו. מי הוא? מה את משוגעת? איזה עולם, איזה עולם. שעירת השם ותתעלן. איי, תורת חסד על לשונה. איזה יופי. נליע איזה רבד אברהם עומד בניסיון עד הסוף. ומה כתוב בהמשך? תסתכלו, אחרי שהיא נתנה לו לשתות, הוא עדיין לא ידע בת מי היא. אולי זה משפחה שאברהם לא רוצה. מה הוא עושה? ויהי, הוא טרם קהילה לדבר, והנה רבקה יוצאת אשר ילדה ליהודה לבתואל וכו', והנערה טובת מראה מאוד וכו', ותרד כדל שכמה ותשקעו, על ידה ותשקעו ותמהר, והאיש משתעל המחריש לדעת, היצניח אדוני דרכו עם לו. והיה כאשר קהילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו ושני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו, זה רמז לבקע על הגולגולת, שני צמידים על ידי, זה רמז לשני לוחות הברית, ו10 זהב משקלם רמז לעשרת הדיברות. ככה אומרים חז"ל. אישה כזאת, עם כאלה מידות, כל התורה תבוא ממנה. וואו! רבותיי, כולם שואלים, תגיד לי, מה אתה קופץ לתת לנזם בצמידים? אם תראו בסיפור שהוא מספר אחר כך, הרי כל הסיפור הזה חוזר על עצמו עוד פעם, נכון? שאליעזר מספר את זה לבתואל וללבן, נכון? הוא מספר להם את כל הסיפור. ויבוא אל היום אל העין, וכו' וכו'. מה הוא אומר בסוף? השקיני נא מעט מים יקדך, ואמרה אליי, אני תרם אחלה לדבר, והנה רבקה יוצאת, ואתם ערב תרום כדה, זה נשמע אותו מילים, נכון? כמו לפני כן, אבל זה הקטע השני. ואשאל אותה, שימו לב, כשהוא מספר להם, הוא קודם מספר בשקר, הוא לא אומר את האמת. ואשאל אותה בתמיעת, ועשים הנזם הצמידים על ידיה. בואי נה, אתה משקר. שאתה עשית את זה, מה עשית? שמת את הנזם ואת הצמידים, אחרי זה שאלת אותה בתמיעת. ושאתה מספר להורים שלה, אתה מספר להם הפוך. שאלתי אותה בתמיעת, ואז שמתי. למה? היא אומר, אם אני אגיד להם ששמתי את הנזם בפני, אגידו, בוא נתגיד, אתה מפגר? אתה עוד לא יודע בתמי, מה אתה שם לה? אתה לא נורמלי. אבל האמת, שהוא עשה את זה לפני, למה? הוא ראה שהשם הצליח דרכו, שמה שהוא ביקש התקיים. הוא אמר, רגע אחד, עכשיו כל התמיות שלי, למה באות? בגלל הרצון שלי הפנימי, שאני יש לי את האני שלי, את הנגיעה שלי, של האישית. אני אשים את הנזם בשביל שלא יהיה לי יותר תירוצים. זה אליעזר. זה אחד שגדל בבית של אברהם אבינו. אתם שמעתם? הוא מגיע לבית שלהם, אומרים לו תאכל, אומרים להם, חבר'ה, אני לא אוכל עד אם תיברתי דבריי. אני לא אוכל לפני שאני אומר מה. מה הוא אומר להם? העבד אברהם אנוכי. אתם שמעתם אחד שמתפאר? יכול להגיד להם, מי אתה? מנהל האדמיניסטרטיבי של אברהם אבינו. עבד אברהם? עבד חלק, עבד, מה אתה? אליעזר הרגיש שזה הדבר הכי גדול בעולם. אין מילה יותר יפה או תואר יותר גדול מעבד אברהם אנוכי. הוא לא התבייש. וחז"ל אומרים רבותיי שאליעזר נכנס. שאליעזר נכנס לשם, מה אומר לו, מה אומר לו, מה אומר לו לבן הארמי הזה, אח של רבקה? בוא ברוך השם. ואנוכי פיניתי הבית. הוא אומר, מה זה בוא ברוך השם? אומר חז"ל, באותו רגע אליעזר יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך. שמעתם? זה הפך אותו עכשיו מארור לברוך. ניצחת את מידת חם. למה חם הרג את אבא שלו? למה חם התעלל בנוח? הרבה לא יודעים את זה. חז"ל אומרים שחם, שנוח, הרי נוח נהיה שיכור, ואז הוא התגל בתוך העולו, הוא היה ערום. ואז חם צוחק ובא לאחים שלו בחוץ. חז"ל אומרים שחם סירס את נוח. למה? אמר, חי, קין והבל לא יסתדרו שני אחים, אנחנו שלושה, עוד אחד? אין מצב. למה הוא דאג? לעצמו! כללה! אליעזר זרק את הנגיעה העצמית שלו! אין אני! ברוך! חזרה הביתה. רבותיי, תבינו, אם אנחנו נדע לצאת מהבועה הזאת של האני, נראה את האחר, את האישה, את הילד, את השכן, את הקרוב, את הרחוק, איך אני יכול לעזור? איך אני יכול לתת מעצמי? איך אני יכול לגרום לתרום מעצמי למען הכלל? תתחיל את זה מהבית שלך, כי החסד הראשון מתחיל מהבית. תתחיל את זה עם האישה והילדים, ואז תפרוץ הלאה. אני רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא ביחד איתכם. באמת ייתן לנו את החוכמה והבינה והדעת להבין שאין בן אדם מאושר עלי אדמות מאחד שתיקן את המידות שלו. הוא לא אוכל את הלב שלו כל היום.
כל הזמן רגוע. הוא תמיד יודע לדון כף זכות. הוא אף פעם לא עצבני. הוא אף פעם, בוא הנה כבוד הרב, ראיתי שחור בעיניים. הוא לא רואה שחור. ראיתי כוכבים. אני רואה את הכוכבים רק בלילה, הוא רואה גם ביום. הוא יכול לעשות גם קידוש לבנה, מזרו בזה באמצע היום, כי יש לו חושך. הלו, בוא תנחת. בוא תנחת בן אדם, תתחיל להיות בן אדם, תאסוף את כל השטויות של הרחוב שכביכול, מי שעצבני הוא גבר. מי שעצבני הוא גבר. גבר בגימטריה זה תרנגול. אתה בארמית זה תרנגול, אולי אתה תרנגול. תרים את הראש, תרים את הקרבולת שלך, תעשה רעש. תרגע בן אדם, תנחת. תנחת, תפסיק עם השטויות שלך. שאנחנו רבותיי נבין שיהודי מצליח זה יהודי בעל מידות, זה לא יהודי בעל כסף. בעל מידות, זה העשיר הכי גדול. אין עשיר יותר מזה. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. אני שואל אתכם שאלה, איך אפשר להיות שמח בחלקנו? אם אין לנו מידות, אפשר להיות שמחים בחלקנו? אני שואל. אדם בלי מידות יכול להיות שמח בחלקו? הוא קנאי. איך יהיה שמח בחלקו? כן, יש לי, אבל פוי, מה, שמו ראית איזה בית טבעי? הוא אוכל את הבטן שלו, לא יכול, אין לו. יש לו ואין לו. יש לו פחות ממה שיש לו, אין לו. יותר ממה שיש לו, אין לו. בכל פעם שאני רואה את מרדכי היהודי, הוא שב שער המלך, ואיננו קורא, כל זה איננו שווה לי. מסכנה שלי, אתה צריך אשפוז בכפייה עם קשירה בידיים. לך הביתה. אתה צריך לדעת בן אדם להשלים ממה שיש לחבר שלך, ולהיות שמח במה שיש לחבר שלך. לא ידע איך הצרה בשל השני. אדם כעסן יכול להיות שמח בחלקו? בחיים לא. אבל תדעו לכם, המידות זה מחלות נפש. מחלות נפש שהורסות לך את החיים. גם מה שיש לך לא תהנה ממנו. לכן מי שרוצה ליהנות מחיים, רבותיי, זה לא תלוי בכסף וחיצוניות. רבותיי, העשיר הגדול זה מתחיל כאן בפנים. העבודה הפנימית שעושים אותה בתוך הישיבות למגינת רוחם של כל השמאלנים. הדוסים! דוסים עליך ישראל! אח שלי, בוא תראה מה אנחנו עושים בבית המדרש, איך אנחנו לומדים. בוא תשמע את השיעורים שנותן לבחורים. בואו תקשיבו לתורה שלנו, איך היא מלמדת בן אדם להיות בן אדם. בואו תראו סיפורים על גדולי ישראל ועל כולם. איזה מעמד של כבוד והערכה, איזה עבודה. כולנו יחד בעזרת השם נתחזק ונזכה באמת לדקן ולשפר את המידות שלנו. לעולם יהיה אדם, נהיה בני אדם. נדמה לבוא, נהיה דומים לבורא יתברך, נזכה לגאולה שלמה. בקרוב, אמן ואמן.